אני רוצה שנעשה אתה ואני את התוכנית אחי, שאנחנו שנינו מציגים ביחד. זה נשמע מדהים, אני מאחל לך הרבה הצלחה. ורק לפני שאת עוזבת אותנו, את מכירה את רמדון סורוג'ון? לא. אוקיי, אני בוחרת במדל, עם כל הכבוד. מדוקאים, דוברי לדינו, זה מה שאני מצביעה. כנומה מנקס. אה, ניקוטין זה... לא, זה עיוות של השם. ניקוטין, וזובחים לזה לא מיליוני אנשים. הצבעה שלי לא משתנה כבר אולי איזה 20 שנה מאז שאני בוחר, בגלל שכל הזמן מוכיחים לי מה שאני יודע כל הזמן. Yo quiero bien mucho mucho a la marocana. Yo quiero bien a la rusa. Yo quiero bien a la etiopes. A todos los pueblos yo quiero bien. מתוך ה-14 מיליארד אנשים על פני כדור הארץ, 13 מיליארד מהם באוסטרליה, יש כ-8-9 זובחי ניקוטין. רגע, פשוט נתפס לי פה המחשב. תשמע, המחשב חלל הזה הוא אדיר, תקשיב. המחשב הגלקטי הוא מנווט, אבל תשמע, אנחנו יכולים לנווט את הנסיעה לבד ולהגיע לשם לבד. השאלה, מה נמצא שם באותו כדור? מה נמצא באותו כדור? אני אגיד לך דבר ראשון איך להגיע לשם. תשמע, אתה זורק אמברקס אחרי שאתה מאיץ שבועיים. אתה רואה את הירח הרביעי, זורק אמברקס במשך 1400 שנה, פונקט. אנחנו ממשיכים את התחקירים הנוקבים בעקבות רנדום סורוג'ון, יודעים מה הם עושים, מעוררים מהומות, עולים על הבמות ומחציצים בחתונות. נמצאת איתנו גם כן מלכה בנימין. מלכה, מה נשמע? יש לנו סטאר חאש. בקיצור, מלכה בנימין, נתניה. תודה, תודה, תודה. באותו מקום יש הרבה... מה אני אגיד לך? יש... גילינו שם פוטנציאל, תשמע, יש כמה תודעות עליונות. בוא אני אפנה למחשב הגלקטי על 44-5-1006. אני אשאל אותו, די, מי את הפועלות שם? כי הם כתבו ספרים, הם שידרו שידורים לחלל, וכשהיו מקוונים אלינו, הגיעו כמה משפטים. אוקו, בראבו, אתה משלנו, מפלגת קאק. מפלגת קאק, הוא איתנו. עונה התינוק. הוקמה היום מפלגה חדשה. יצאו בקמפיין חתרני. אני מקבל עכשיו באוזניה. This program is sponsored. לא ממנקס. מה המוצא של קאק? לא, תסבירי לו. And 2% the national